אחר צהריים טובים, צופים יקרים, אנחנו כאן בשפרעם, האיסטדיון שהוצף ביום שישי. היום אומר לכם, אהלן וסהלן, הפועל שפרעם מארחת את בני מוסמוס. עבד בורג'אן מעלה את הכדור הזה, הנה הנגיחה, 1-0! שאלנו האם זו ההזדמנות האחרונה, הנה הכבוש, נמיר ערה, מקודם. יד העליונה שהמובן של שפרעם ששולטת באירועי, ועכשיו הכדור לנמיר ערה, חזק מדי, אבל נמיר ערה, שחקר מהיר, מסיק את הכדור, ערה מרים את הראש, הנה הרוחב שלו, הנה הרוחב שלו, הנה הנגיחה, 2-0! כובש השער, פירס קורטם! גוזלן, אולי נקבל התקפה מעניינת עכשיו סוף סוף עם מוסמוס, שולח את הכדור, נמצא שם אגבריה, מנסה, וואה מה עושה השוער, עכשיו אולי דיבי בלדונה! מה אומר, האם יש לנו כרטיס למג'די, כרטיס אדום למג'די חלילה, נוגע ביד, מאי מועלם היא זו שצריכה להחליט, כרטיס אדום, כרטיס אדום למג'די חלילה, מה אתה צריך את זה? רן גוזלן, פנימה! שתי דקות של עצבים, האם אנחנו בדרך לסנסציה כאן? משדיח הלילה, הורחק, מוסמוס חוזרת למשחק, 2, שפרעם, 1, מוסמוס. הנה שריקה, הנה השריקה, הנה השריקה שנועלת. תוספת זמן של דקה אחת בלבד. השופט, לא ברור מה עשה, מוסמוס מוחים על ההחלטה, חשבו שזה תוספת על השלוש, בגלל שמשדיח התווכח. השחקנים של מוסמוס חייבים לחסוך את המראות האלה, זה בהחלט מיותר, החגיגה הולכת לצד הנכון, מי ששלטה, מי שרצתה יותר, מוסמוס לא מאמינים, הם פשוט מוחים על החלטה של השופט.